שנה זו, שנת תשפ"ד, תכלה שנה וקללותיה, אנחנו בעזרת השם לקראת שנה חדשה שתתחדש עלינו בבשורות טובות. אנחנו לומדים להצלחת עם ישראל, להצלחת החיילים, לשיבת כל החטופים בעזרת השם במהרה, לעילוי נשמת הנופלים. היום בבוקר הזה, עכשיו, ממש בעוד חצי שעה, תתחיל ברית המילה של בנו של זיו חן, השם ייקום דמו, שנפל בעזה. תחשבו על הסיטואציה הזאת. באמת, עין במר בוכה ולב שמח. ממש קשה להחזיק מרוב עוצמות. כמובן, לרפואת כל הפצועים, ובעזרת השם גם לשיבתם של אנשי הצפון לביתם וכל הבשורות שאנחנו נזקקים להם בשנה המאתגרת הזאת שיחולו עלינו. האם יש אפשרות להגדיל את הדף קצת לקצרי רואי שכמוני? תודה רבה. ברשות הרב, ברשות כולם, העמק דבר ניצבים וילך. בסדר, אנחנו מתחילים בניצבים. האמת, אנחנו נעשה ככה, עמק דבר, ניצבים וילך ראש השנה. כלומר, כמה שלא נספיק בפרשה, בסביבות 20 לכזה, נשתדל להגיד את העמק דבר לראש השנה. שכחתי להביא אותו, אני אגיד אותו בעל פה, בסדר? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. זה ממש יפה, עוד לפני שניכנס לפירוש של הנציב, זה כל כך יפה לראות את הפער בין המילה ניצב המקובלת היום, לבין, או לפחות המקובלת בעולם הקולנוע, ההצגה וכו', לבין המילה ניצב כפי שהיא מופיעה כאן. בסדר, אנחנו, אדם שהתפקיד שלו הוא להיות ניצב, מבחינתנו התפקיד שלו הוא להיות גולם. זה פחות או יותר התפקיד. יש אנשים שמשלמים להם להיות תפאורה לאנשים אחרים. ופה ההכרה היא, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ואז מגיע פירוט, כלומר, לכל אחד יש תפקיד בעל חשיבות בתוך כביכול ההצגה העולמית הזאת, התסריט העולמי, התוכנית העולמית הזאת, וכולם פה בברית, וכולם פה באיזה סיפור. וזה נכון שלא לכולם יש את אותו... אותה איכות, אותה כמות של תפקיד בתוך העולם, אבל כולם פה בתוך סיפור ענק. שנה שעברה, כשלמדנו אור החיים הקדוש, למדנו, זה כן דומה לעברית של המשטרה. במשטרה ניצב הוא מפקד גבוה, שהוא אחראי על, ושם הוא אמר, כולם ניצבים במובן הזה של לוקחי אחריות על הערבות הזאת, על האחריות כלפי כולם. טוב, אתם ניצבים גם זה בכלל פיוס וכאשר יבואר. זה מחבר אותנו עם שבוע שעבר. שבוע שעבר אמר לנו הנציב שאחרי כל הקללות, קדוש ברוך הוא מתחיל לפייס אותנו, כי מי ששומע את כל הקללות של כי תבוא אומר תודה רבה, איפה מתאסלמים, מתנצרים, עוברים לבודה, איפה הלשכה? כי מה אני צריך את כל הצרות האלה? ואז הקדוש ברוך הוא מסביר את גודל השליחות ואת גודל המשמעות בסוף פרשת כי תבוא, אומר הנציב, זה קורה גם כאן בניצבים, אלא שהפסיק בתורה ונעשה מזה סדרה מחדש, סדרה, באשר בא בזה המאמר כוונה ועיקר גדול בהליכות ההשגחה לדעת בכל עת, אפילו שלא בשעת התוכחה. כלומר, מה הסיפור שלנו עכשיו? קודם דיברנו על איך הקדוש ברוך הוא מופיע בתוכחתו בעולם. והאמירה אומרת, כל יום בחייך שליחות. כל יום בחייך בעלת משמעות, בעלת השגחה אלוקית. וכיוצא בזה מתחיל בספר שמות פרשת וירא, וזה הספר פרשת עקב, כמו שכתבנו שם. והנה בארנו לעיל, עניין מקרא זה, מה שפירש הכתוב כל הפרטים, ולא הספיק במה שאמר אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם לעובריך, אלא בא ללמדנו שאין הדין וחשבון של כל אדם שווה.
ויש בזה ארבע מדרגות במעלות האדם מישראל. כלומר, כשאנחנו באים מול הקדוש ברוך הוא, לכל אדם יש אחריות אחרת, דין וחשבון אחר. כמו אמר הסיפור החסידי המפורסם, לא ישאלו אותי בשמיים אם הייתי משה רבנו, ישאלו אותי האם הייתי זושה. בסדר? מה הסיפור שלך? יש בזה ארבע מדרגות במעלות האדם מישראל, ראשים ותלמידי חכמים והמון עם השם, נשים ועבדים וטף. כל אחד נידון לפי השאלה שהקדוש ברוך הוא שואלו. צריך לומר שכשהוא מחבר פה נשים עבדים וטף, זה בגלל הוא מדבר על מציאות כזאת מבחינת אחריות על תורה, לימוד תורה וכו' וכו'. אנחנו ברוך השם זוכים היום להיות בדור שנשים גם לומדות, ונשים עושות שליחות רוחנית ועבודת השם מאוד מאוד גדולה, והן שייכות או לזירת המון אנשים או לזירת תלמידי חכמים. כל אחד נידון לפי, אבל אני השארתי את זה בשביל העבדים. אנחנו נראה, יש לזה השלכה מאוד מעניינת, לכן אני השארתי לראות את הדבר הזה. וכל אחד נידון לפי השאלה שהקדוש ברוך הוא שואל ממנו, כמו שנתבר לעיל שם, והקדים לומר היום, משום שבאמת, בכל ראש השנה ויום הדין, ניצבים כל ישראל בזה האופן. אבל היום, שלא בראש השנה, שהוא כדי לעוברך בברית השם, אמר כולכם, שאף על גב שכל אחד נידון בפרט לפי מה שהוא אדם, מכל מקום כל אחד גורם להכריע להכלל, אם לשבת, אם לחסד, כדאית בקידושין, סוף פרק א', לכל אחד מכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות או לכף חוב. אחר כך פירש הפרטים, בא הנציב ואומר דבר מאוד חשוב. לכאורה, אם זה הולך לפי גודל האחריות, אז אני האיש הרגיל בעולם, ואני אומר לעצמי, סליחה, עם כל הכבוד, אני, כמו שהזכרנו קודם, אני ניצב בהצגה הזאת, אני סטטיסט, אני לא איזה משהו כזה גדול, אז אני גם לא לוקח ברצינות את השליחות שלי. אומר פה הנציב, לא הבנת. יכול להיות שהתפקיד שלך מצופה ממך לקחת אחריות מסוימת, משהו מסוים, יכול להיות. אבל כל המערכת כולה, כל העולם כולו, תלוי בך. האיש הקטן, האיש הלא עם התפקיד ההירואי שכותבים עליו בעיתונים, שמלכלכים עליו בעיתונים. אתה האיש הקטן, יש לך אחריות כמו כולם, וערבות כמו כולם, לכולכם הזה, לאן העולם יידון, לחובה או לזכות. נכון שבראש השנה, בראש השנה ספרים נפתחים, למדנו פעם מהרש"ר הירש, שיש הכנה לטביעת אצבע לכל אדם. כל אדם לפי מה שהוא, יש אדם מצופה ממנו, כן? ברור שטביעת האצבע שלי בעולם היא לא כמו שלא יודע, ראש הממשלה. יש לו אחריות כל כך גדולה, יש לו הכנה לתביעה גדולה. אני לא בליגה שלו, מה אני אעשה? בליגת האחריות. אבל אם אני אחריב את תביעת האצבע שלי, זה ישליך על כל הספר, על כל דבר, כל דבר. ראשים ותלמיד, סליחה, הכי אחורה, הראשונה, ראשיכם שבטיכם. מנהיגי השבטים, אכן לפי הנראה שבטיכם מיותר, ומה מקרא חסר ראשיכם לחוד, ממילא כל ראש מנהיג בישראל באשר הוא שם, אלא ללמדנו שאין כל שבט ומנהיגיו נידונים בשווה, אלא לפי טבע השבט, ובמה שהחזיק ביותר להיות נזהר, בזה נידון על אהבתו. ושר מדרך הטובה שהחזיק בה, כמו שאמר עמוס הנביא, על שלושה פשעי יהודה ועל ארבעה לא אשיבנו, על מאוסם את תורת השם וחוקיו לא שמרו, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, הרי שעיקר הדין על שבט יהודה, על ששרו מדרכם הטובה, לשמור חוקיו, הם עמידות התורה. וזהו כבוד לתורה שבכתב,
שמדקדקים בה הרבה, וכאשר סרו מזה מעשו את התורה, לא כן שבטי ישראל שמעולם לא החזיקו כל כך בתורה, אלא בחסד, בין אדם לחברו, כדרך מלכי ישראל, כמו שכתוב בספר בראשית. על כן עיקר הדין עליהם על שסרו מזה המידה ומכרו בכסף צדיק. נמצא הראשים שמנהיגים השבטים נידונים לפי שבטם. תקשיבו, זה דבר מופלא מה שכתוב פה. מה אומר הנציב? אומר הנציב, תקשיבו, ברור, כל מנהיג יש לו אחריות. וכל מנהיג של קבוצה במדינת ישראל, כל מנהיגי מגזר במדינת ישראל, יש עליהם אחריות, מה שנקרא פה שבט. אבל זה לא אותה אחריות. לא ידונו אנשים שלא גדלו על ברכי תורה, אחריות לתורה, על מערכת כזאת, עיקר הדין שלהם לא יהיה על חוסר אחריות בתוך תורה. אבל יש את הדבר שלקחתם עליו אחריות בעם ישראל. איך אתם שם? איך אתם עושים שם? מה הפעולה שלכם במקום הזה? זה בשבטים נאמר, הוא אומר, שבט יהודה, מחוקק מבין רגליו, אחריות תורנית. אז איפה אתם במקום הזה? שם זה יתברר, שבטי ישראל, חסד, צדקה. אני אומר בהקשר הזה, אצלנו. אדם, מגזר שיש לו אחריות על דבר מסוים, זה אומר יש לו נטיית נפש לשם, זאת שליחותו בעולם, זה המקום שלו, הוא יתברר על זה, הוא ישאל על זה. כן, אני לא יודע אם המגזר התעשייתי, כן, התעשיינים במדינת ישראל, אני לא יודע אם יבואו איתם בירור על לימוד התורה, על זה אני אדבר באופן מאוד שטחי עכשיו, כן, אבל בוודאי שיבואו איתם בירור על איך נהגתם עם העובדים שלכם, האם את ההשקעות שלכם אתם השארתם בארץ, העברתם לחול בשעה קשה, דברים מהסוג הזה. רגע, שנייה, יש לי פה איזה תעשיין שדופק בדלת, שנייה. ככה כולם, כלומר כל קבוצה באוכלוסייה, כל שבט, בוודאי כל אדם נידון על האחריות הכללית שלו, על תרי"ג מצוות וכו'. אבל אתה מנהיג קבוצה מסוימת, הקבוצה הזאת נטיית נפשה לכיוון מסוים, זה סימן שזאת השליחות שלה במדינת ישראל? איך היא עשתה את זה? מה קרה שם? זה הדיון. ראשיכם לפי שבטיכם. ב', זקניכם ושוטריכם הם התלמידי חכמים, גדולים וקטני הערך לכל אחד לפי כוחו. זקנים, זקן, זה כאן החוכמה. אז הזקניכם ושוטריכם זה כאילו תלמידי חכמים הגדולים שמעבירים את הדברים הרעיונות הגדולים, ושוטריכם זה, איך זה נקרא לנו בישיבות, המשגיחים, משגיח בישיבות, בסדר? כלומר, הם תלמידי החכמים. עכשיו גם פה, לא ידונו אדם שיש לו אחריות קהילתית של לא יודע 20 אנשים ושומעי לקחו הם קבוצה מסוימת, לא ידונו אותו לפי מה שדנים את הרב הראשי לישראל שיש לו אחריות כלל ישראלית. או היום זה לאו דווקא תפקידים רשמיים, יש תלמידי חכמים היום במדינת ישראל שאין להם תפקיד רשמי והשפעתם אדירה וממילא אחריותם אדירה, אבל כל תלמיד חכם לפי כוחו, לפי הכישרונות שניתנו לו, לפי מעגל ההשפעה שלו, כל איש ישראל, כל איש לפי מעשיו בהליכות עולמו, כבר נתבאר במדבר בדבר בלעם ברוח הקודש שנמשלו המון ישראל כגנות שיש בהם הרבה מיני זרעים, אבל בכל גינה יש בו מין אחד שהוא העיקר. כך כל ישראל מוזרים בכל מצווה מעשית, אלא שמכל מקום כל אחד עליו מצווה אחת להיות נזהר בה ביותר. לכל אחד לפי עסקיו, מה שעלול להיות נכשל על פי עסקו, עליו לשום ליבו על זה הפרט ביותר, ועל דבר זה הוא נידון בייחוד. זהו, בא הנציב ומשליך מה שהוא אמר קודם על המנהיגים, עכשיו הוא מדבר עלינו, על הציבור, והוא אומר, תקשיב, אתה יש לך את הדבר שלך שהוא הנקודה שלך, שהוא הדבר שאתה
נמשך אליו יותר, עסוק בו יותר, משגיח בו יותר. על זה ידברו איתך, על זה יבררו. זאת נטיית נפשך, זאת שליחותך, בוא נראה איך זה קרה. זה מאוד יפה, כי הקדוש ברוך הוא פה, זה מתגלה שהוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. זה לא שהוא, אתה גדלת באיזה בית כפרני שלא שמע אף פעם מה זה תורה, מה שמע ישראל, בשמיים תשלם על שמע ישראל והתורה הזאת שלא עשית. לא, אבל בבית הזה גידלו אותך על ערבות הדדית ועל חסד ועל אכפתיות ועל שמירה על המדינה וללכת לצבא. אז יצאת למילואים או לא יצאת למילואים? אז עשית, כן, כאילו, זה היה הבירור. זה יותר עמוק מזה, זה מפני שהנטייה מגלה לי את השליחות, מספרת לי לאן אני נמשך. זה דומה והפוך לשיטת רבי צדוק הכהן מלובלין. רבי צדוק אומר, איך אתה יודע מה השליחות שלך בעולם? איפה שנכשלת? איפה שאתה, היצר הכי מטריף אותך? זאת הזירה. אבל זה אותו דבר ביסוד. במקום שהיצר מטריף אותך, גם במקום שאתה נמשך אליו בקדושה. ולכן זה פשוט אותו רעיון. הרב פה מדבר על הצד החיובי, אתה נמשך לשם, אתה עסוק בזה, התחנכת לזה. שם זה הזירה שלך, זה הסיפור. אני ממשיך ברצף, אני יודע שאני עוצר בדרך כלל ונותן לכם לומר וזה יקרה, אבל פשוט זה אותו רצף. השנייה, זה היה פשוט החלק הארבע, מחוטב עציך עד שאוהב מימיך. פה כבר הורדתי את הנשים והטף ועשיתי להם טרנספר לכל איש ישראל או לזקניכם שוטריכם. גם הם נידונים על המוטל עליהם, זה נורא יפה, תקשיבו, איזה יופי. מה אתה רוצה מחוטב עציך עד שאוהב מימיך? יש בן אדם, הוא לא עצמאי, הוא עובד בשביל מישהו, הוא זה, עכשיו מה אתה רוצה מהחיים שלו? במיוחד אם זה עבדים של פעם, עבדים קלאסיים. גם הם נידונים על המוטל עליהם להיות לטוב לאדוניהם, ומחזיק אותם ומפרנסם. מה הנציב, תקשיב, אתה גר בבית של הבן אדם הזה, הוא משלם לך, הוא מפרנס אותך, הוא נותן לך. אני מזכיר שבעולם העבד העברי הוא היה מקבל מצעי מיטה יותר משוכללים משל האדון שלו, היה יחס מאוד מכובד אליו. הוא מחזיק אותך, הוא משלם לך, בוא נעזוב שנייה עבדים, נדבר עלינו. זה לפעמים מה שאני עושה בחיים, אני עובד אצל מישהו, בוקר וערב. איך אתה עובד? אתה מכיר תודה, אתה עובד במסירות, עליהם להיות נשמעים להם, ועל ידי זה עומדים בברית. מחוטב עציך שיעור עבודה קשה שבבית, עד שואב מימיך שהיא הקלה ביותר. כל אחד נידון לפי עבודתו. לא יודע למה שואב מים. אני רק חושב על זה, כואב לי אגב, אבל כנראה שהסיטואציה הייתה יותר פשוטה. בסדר? אבל כל אחד לפי השליחות שלו, הבירור שלו, המשימה שלו. עד כאן ענייני ניצבים שתמצתתי להתחלה בלבד. עוד מעט נראה וילך. מי שרוצה להוסיף, בכבוד רב מאוד. מה שאמרנו על ניצבים בסרט, זה הזכיר לי, נראה לי אומרים מהרבי מלובביץ' שבא אליו ילד שאוהב פוטבול, והוא אמר לו בחיים, אל תהיה צופה, תהיה שחקן. כאילו, אל תסתכל מהצד, אלא... בדיוק. זה מאוד התחבר למה שאמרנו, שאת התפקיד שאני עושה, כאילו לקחת על התפקיד היותר משמעותי. כאילו, גם אם אני עושה תפקיד שולי, לעשות אותו כמו שחקן, כמו מישהו משמעותי. מעולה, מעולה, מעולה. אפילו צופים, אנחנו יודעים שיש צופים פסיביים, צופים אקטיביים, צופים שמשפיעים, זה מעולה. מי עוד מוסיף לנו? הרב, הציבור? כן, בוקר טוב. חשבתי שני דברים. אחד, זה מאוד מסביר את הרמב״ם המפורסם, שנדמה לי שהוא בסוף מכות. איפה שהגמרא מונה את, בפירוש המשניות לרמב״ם, שהגמרא מונה את התרי"ג מצוות שנצטוו ישראל, לא מונה אלא מציין את רבי סמלי, ואז יורד ל-11 וכולי, 3, 1. אז הרמב״ם שם כותב, זה על הגמרא שאומרת, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך חיבה להם תורה ומצוות. על המימרה הזו של רבי חנניה בן עקשיא. אז אומר הרמב״ם,
מה זה? רצה לזכות? לפיכך הרבה עליהם תורה ומצוות. היינו מצפים הפוך. אם השם רוצה לזכות אותנו, אז שיהיה פחות מצוות. ככה זה המון עול. אפשר להיקשר הרבה יותר. אז מסביר הרמב״ם שבעצם השם לא מצפה כביכול לקיום כל המצוות עד הפרט האחרון על כל כלליהם ופרטיהם, אלא הוא מצפה מאדם לקחת מצווה אחת מתוך התרי"ג וללכת איתה עד הסוף. עם זה הוא לא מוותר בשום פנים אופן על כל דקדוק קל שבקלים, בכל מצב, גם אם הוא מאותגר איתה, הוא הולך איתה עד הסוף. ואז זה באמת לזכות את ישראל. כי ברגע שיש בחירה של יותר מצוות שאפשר מתוכן לקחת אחת, אז זה יותר נוח לנו. אז המהר"ל יוצא נגד הרמב"ם בצורה חוצבת להבות אש, מה פתאום? ודאי שצריך לקיים את הכל, מה זה להגיד שמספיק מצווה אחת? אבל אולי מה שהנציב אומר כאן, זה חידוד של הרמב"ם הזה. כי הנציב בעצם אומר, שאולי מה שהרמב"ם מתכוון, לא סתם לבחור איזה מצווה אחת וללכת איתה, אלא לבחור את המצווה הכי שייכת לנשמה שלי, הכי שייכת לתפקיד שלי בעולם. איך למצוא אותה זה סיפור אחר, אבל שכל אחד יחפש הנקודה שבשבילה הוא האות שלו בתורה, ב-600,000 אותיות בתורה, כנגד 600,000 נשמות בישראל, אז למצוא את האות שלי בתורה, תן חלקנו בתורתך, זה מה שהוא מתכוון. כמובן שלקיים את כל התורה כולה, אבל זה נותן חידוד, שהוא לא סתם בוחר איזה משהו והולך איתו, אלא הוא בוחר את המשהו. כן. זה נותן הרבה יותר ביטוי לרמב״ם. נקודה שנייה, שעוד לא ראינו את וילך, לא הסתכלתי שם, אבל ההשוואה בין המילה ניצבים לבין המילה וילך נותנת איזושהי ניגודיות. אדם שניצב הוא עומד. עם כל ההסבר שהרב נתן עכשיו לניצבות האקטיבית, אבל אחרי הכל הוא ניצב, ובוילך הוא הולך, הוא מתקדם. אז מה שלמדנו מהנציב כאן, זה שאדם צריך לעשות לעצמו איזושהי, צריך להקנות לעצמו יציבות בכל צעד שהוא לוקח, לפני כל צעד שהוא לוקח. הוא הולך להתקדם עכשיו לצעד הבא, אבל קודם כל שיהיה יציב בצעד הקודם, במקום הקודם, בדרגה הקודמת שהוא היה בה, ואחרי היציבות הזאת, שזה הנקודה שהוא הסביר כאן, שימצא את המצווה שייכת לו ואת התפקיד שייך לו בעולם, וימלא את זה היטב, אז הוא יכול על גבי זה לעלות לקומה הבאה של וילך, ואז שוב להתייצב על הדרגה הבאה כמה זמן, לתת לעצמו את הזמן שהוא מתייצב עליה, ואז שוב ללכת. זה גם נכנס למהלך הזה של הרב. ברוח מה שהרב אמר עכשיו בחלק השני, יש, אנחנו רואים שיש כאילו שני סוגי בתי מדרש בעולם. בתי מדרש, גם סוגים של טיפוסים של אנשים. יש כאלה שהם שמרנים, הם ממשיכים שוב ושוב את אותו דבר, חוזרים וכו'. והרבה פעמים זה מאוד שמרני, וזה לא, זה לא תמיד יכול לתת מענה למציאות חדשה וכו'. ויש כאלה שהם חדשנים, מחדשים. אתמול אמר לי, שמעתי מאיזה תלמיד חכם, שהוא אמר שבאיזשהו שיעור, הוא אמר לאחד זה מדובר שיעור לאנשים מבוגרים יותר, הוא אמר לאחד המשתתפים, תגיד משהו לראש השנה. והוא אמר, הוא כזה היה נבוך וזה, והוא לא אמר, הוא לא אמר כלום. אחר כך, אחרי השיעור, הוא בא אליו, הוא אמר לו, אתה יודע, אני למדתי בישיבה, שכל הזמן חינכו אותנו להיות אותנטיים ולהיות חדשנים ולהיות להגיד את הדבר שאף אחד לא חשב עליו וכאילו לחשוב מחוץ למסגרת. הוא אמר, מרוב שלימדו אותי לחשוב מחוץ למסגרת, אם אין לי איזה משהו שהוא פצצת אטום כזאת, איזה משהו שעוד אף אחד בעולם לא אמר, סתם להגיד איזה רש"י מפרשת שבוע, אני כאילו מבחינתי זה, אני לא יכול להגיד את זה. הוא אמר, קיבלו לי את האהבה לתורה הישנה, ככה הוא התבטא. ומה שהרב מציב עכשיו, מציב והולך, בסדר, זה שהחיבור של ניצבים וילך זה המענה האולטימטיבי. כלומר, אני הולך מכוח זה שניצבתי, זה מה שהרב אמר עכשיו. אני, אם שמוע בישן, תשמעו בחדש. אני לגמרי מוברג בתורה השמרנית,
במקום הזה המחויב לאורך הדורות, ומכוח הדבר הזה צומחת עוד קומה, ואז מוברק ועוד קומה. כלומר, אני סתם לקחתי את זה, זה אותם דברים ממש. מישהו מוסיף לנו, רבותינו? הרב יצחק נתן לנו שיעור הבית, אבל אין לנו מחדד. איך אנחנו עכשיו מוצאים את המצווה של של הנשמה, של הזה? לכאורה, תחשוב, תסתכל על החיים שלך. הנציב לא אמר לחפש, גם הרב יצחק לא אמר עכשיו, תחפש. הוא אמר, תסתכל, תתבונן. תראה מה איתך, תראה מה הדברים האלה שאליהם אתה נמשך, אליהם אתה מפוקס. נכון, הרב? אנחנו... לכאורה הוא לא שלח אותך לשיעורי בית, אלא למראה. ללכת הביתה למראה ולהסתכל, זה נורא פשוט. או לזום, נגיד עכשיו, רוצה שנגיד לך? כן, רק שהרב, שאלירן מעלה פה נקודה בהחלט אתגר רציני, כיוון שאדם לפעמים לא נקי מספיק כדי לבדוק מה הנשמה שלו אומרת לו, אלא מה האחרים אומרים לו על עצמו, מה האחרים מצפים ממנו, וזו נקודה מאוד קשוחה באתגר הזה לחפש את העצמיות. נכון. אז זה באמת רצח מחדד רציני. לחדד ולהתפלל על זה. כן, בהחלט, זה לא פשוט. לעבוד על זה. וגם לפעמים עוזר להתחתן על זה. כי לפעמים המראה הכי טובה וכולי. טוב. פרשה חדשה, וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. זה מה שמזכיר את דברי הרב עכשיו. וילך משה, עד כה היה משה מדבר ועומד במקום אחד. הם ניצבים, גם משה ניצב. עד עכשיו גם הוא עומד. וקולו הולך על כל ישראל. אבל פה ההסבר הוא אחר, לא מה שהזכרנו קודם. כביכול, כדי שכל עם ישראל ישמע אותו, די היה למשה לעמוד במקום אחד לדבר, והיה לו מיקרופון רוחני, נשמתי כזה, הקול שלו כמו קול השופר בהר סיני, הולך וחזק, ואלוהים יעננו בקול, הכל מלא עוצמה. דשכינה מדברת מתוך גרונו של משה. הוא לא צריך ללכת לשום מקום, איפה שהוא עומד שומעים אותו, כי הוא בסך הכל צינור לשכינה. ואפילו תורה שבעל פה הייתה הבטחה בשעת מתן תורה, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, כמו שבארנו במקומו. כלומר, כשכתוב משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, זה כבר מכוון על כל התורה שבעל פה שתעבור דרך משה רבנו, וגם שם יש איזו עוצמה אדירה אלוקית כזאת שיוצאת מפיו של משה רבנו. אבל סמוך למותו, סליחה? גם תפסתי אותו במילה כמו שבארנו במקומו. חן בעיניי. אוקיי. אבל סמוך למותו החל לכאות לאט לאט מאור מעלת משה רבנו, כאשר עוד יבואר לפנינו בשירת האזינו, בלי נדר בעשרת ימי תשובה. וכאן נוכל להקטין מעלתו, לא בעשרת ימי תשובה, זה בעצם אחרי ראש השנה. היינו צריכים ללמוד היום גם להאזינו. טוב, קבל עוד מעט החלטה, אם לומדים לפני ראש השנה, תלוי בכם, עוד רגע. וכאן נוכל להקטין מעלתו שלא היו דבריו נשמעים על כל ישראל. וכשבא לדבר הדברים האלה, אף על גב שהיה גם כן מפי השם אליו, ולצורך עניין כאשר יבואר, מכל מקום הוא צריך משה להלוך בכל שבט בפני עצמו וכדומה, כדי שיגיעו הדברים האלה שיבואר לפנינו אל כל ישראל, כמו כן היה מהלך עד שהגיעו לכל ישראל, הגיעו הדברים לכל ישראל. כלומר, זה מעניין כי זה, הנציב עצמו, למדנו את זה בפרשת ויחי, אומר שהאדם לפני מותו הוא גדל. הוא מדמה את זה לנר, שרגע לפני הכיבוי עולה, עולה. אבל מה גדל?
גדלה היכולת לראות את העולם בלי הסתרה של גוף. בלי שהגוף מסתיר, ואז הראייה היא ראייה בהירה, ולכן אדם מברך לפני מותו לאורך כל התורה וכולי, וגם משה רבנו עתיד לברך לפני מותו. אבל כוח השפעתו בעולם הוא קטן. ולכן משה רבנו כבר לא יכול, אין לו את העוצמה הזאת שהוא יכול לעמוד במקום אחד ודבריו נשמעים לכל מקום. והוא נאלץ ללכת לכל שבט ושבט ולדבר להם כדי שישמעו בפני עצמם. עכשיו אני רוצה רק לומר את תמונת האופטימיות של הדבר הזה. לכאורה מתוארת פה דעיכה, מתארת פה ירידה. משה רבנו כבר לא מסוגל לעמוד במקום אחד והמיקרופון יוליך את קולו לעולם ומלואו, הכל דעך. אבל מצד שני, משה רבנו של הדעיכה, הוא הולך אל כל שבט ושבט. כל שבט ושבט עכשיו פוגש אותו באופן שבטי, באופן אישי, באופן המיוחד לו. דווקא זה שכבר אין השפעה ענקית עצומה ללא גבול, היא מחזק את המקום הזה. אני אפילו רציתי להגיד משהו אחד ואני אומר משהו אחר, דווקא בחיים פרטיים שלנו הרבה פעמים, לפעמים ימי זקנה של אנשים הם ימי רוך, הם ימים, יצא לי כמה פעמים להיות את זה בניחומי אבלים, ששמעתי מהאבלים, שהם אמרו, היה לנו אבא כזה קשה, מידת הדין, היה זה, לא היה, אצלנו לא היה חיבוק בבית, לא היה זה, אבל מאז שהוא חלה, מאז שזה, פתאום איזו השלמה של כל ימי הילדות, פתאום איזה משהו כזה של קרבה ורוק וחיבוק ודיבור אהבה כזה שלא היה קודם לכן. כלומר, יש משהו בדעיכה של משה רבנו, שהוא כבר לא יכול להיות כל ישראל, כן, שמדבר וכולם שומעים, אבל הוא הופך להיות רדיו אזורי, הוא כבר פתאום, ואפשר לפגוש אותו מקרוב, ואפשר לגעת, אפשר להכיר, ויש פה גם את הצד הזה שהוא בכלל שייך לכל, או כביכול ירידה הזאת. מישהו מוסיף? בכבוד. לא הבנתי איך מסתדר זה שלא קראנו עם זה שכן קראנו. זה היכולת שלו לראות, אבל הנציב אומר, זה לא קהה כמו אדם רגיל, זה לא זה, אבל הייתה ירידה, קהתה לאט לאט, לא, אי אפשר לדמות את זה לאדם רגיל, תחשבו על אדם בן 120 שהולך לכל שבט ושבט, לא פיליפיני מסיע אותו, הוא הולך לכל שבט ושבט, ברור שלא תש כוחו, לא נס לכו, ברור. ביחס לאנשים נורמליים, עדיין לפי מדרגתו הגדולה, אבל אני רוצה להסביר רגע, כי אולי לא חידדתי את זה מספיק. לפי שיטת הנציב, זה לא בהיבט של זקנה, אלא זה על מנת, האמת שזה יהיה עוד רגע, זה ייכתב, ההשלמה עוד שנייה, בסדר? עוד שנייה, תראו. ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע. אולי לא הבאתי את זה, רגע, אולי לא ציטטתי את זה, אז אני אשלים רגע את הדיבור הקודם, יכול להיות שבסוף בחרתי לא להביא את זה. הוא מסביר שם שאותה ירידה מועטת בכוחו של משה רבנו נועדה כדי להצמיח את יהושע, כדי לעשות את חילופי ההנהגה. כל עוד משה רבנו בסיוע טוטלי, אי אפשר להעמיד את יהושע בפני העם כי הוא נראה דל וזה לא, זה כלום לעומת משה. כשרואים את מעט מעט את ירידתו של משה, אז יש צמיחה גם רוחנית, גם של רוח הקודש, וגם של נראות מול העם של יהושע. בסדר? זה השלמת הנציב. סליחה. ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ כי אתה תבוא. האם אפשר רגע לא להוריד לנציב? נשאר רגע בפסוק, אני רוצה לשאול אתכם משהו ואז נראה את הנציב. כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. אז אם יש פה מתנדב או מתנדבת שמסכימים, לענות לי לשאלה הפשוטה הבאה, מה הכוונה? ויקרא משה, איך הבנתם בפשטות? ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ. מה כתוב פה? סתם פשט, פשט.
אף הוא אחד. רוצה שעם ישראל יקבל את הסמכות של יהושע. אז העברת סמכות. זאת המטרה, אבל אני שואל רגע טכנית מה קורה. ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו, מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו? חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם, אל הארץ. חזק ואמץ, תסביר לי, כלומר? אתה זה שהולך להכניס את העם ולקבל את ברכתי. אוקיי. משפר כאילו את הסיטואציה, זה לא כביכול חלק מהדברים, שכל ההתרחשות הזאת שהוא אמר למשה, זה קרה לעיני כל ישראל. בדיוק. הוא אומר ליהושע, כלומר, כאילו בתחביר, אמא שלי הייתה מורה ללשון, אז בואו נעשה רגע שיעור בלשון, בסדר? ויקרא נשאו, משה נושא ליהושע מוסר, בסדר? ויאמר אליו, נשאו נושא ויאמר אליו מוסר, לעיני כל ישראל. זה תיאור אופן או תיאור מקום. איפה הוא אומר לו את זה? לעיני כל ישראל. מה הוא אומר לו? חזק ואמץ. זה מה שהוא אומר לו. זו הפוזיציה הפומבית לעיני כל ישראל, והמסר הוא תהיה חזק, תהיה אמיץ. עכשיו בואו נראה את הנציב ברשותכם. לעיני בני ישראל, כל ישראל, חזק ואמץ, יש בזה שתי כוונות כדרך משנה תורה. זאת אומרת, משנה תורה, מסר שהוא כפול, כפול, משנה לחם. אחד, שאמר לו לעיני בני ישראל, מה שקראנו קודם, ואמר אליו, איפה? לעיני כל בני ישראל, מה? חזק ואמץ. פירוש שני, שאמר לו שיתחזק לעיני בני ישראל. משה רבנו, ויקרא משה ליהושע, איפה? אליו ללשכה, לאוהל שלו, לבד. אז הוא אומר לו, תקשיב, לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. יהיו לך משברים, אתה מנהיג, זה קשה, יהיו משברים, ילכלכו, יגידו, יהיו דברים לא פשוטים לעם ישראל, יהיו דברים, תקשיב. חולשות בבית. חולשות, שתף את אשתך, שתף את היועצים הקרובים אם צריך, זה שם. לעיני כל ישראל תרים ראש. לעיני כל ישראל חזק ואמץ. כלומר, זה ציטוט. ויקרא משה ואומר אליו נקודותיים, ציטוט, לעיני כל ישראל חזק ואמץ. הכי חשוב לי, שכשאתה תהיה מול עם ישראל, הם יראו, יראו, זה ייתן להם כוח, אמון, כידוע מפורסם, המלך אחאב, כן, המלך הרשע אחאב, שבמלחמתו, אחרי שהוא נפגע, הוא מציב את עצמו על ה... כן, בתוך כדי הלחימה, כדי שעם ישראל לא יישבר. וזה ערך עצום. אנחנו יודעים היום, כל עולם הדברור, מסיבות העיתונאים, חצי פרצוף שבור של איזה מנהיג, וכבר אתה אומר, אוי, הוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים, אנחנו הולכים לאבדון. נוסח ביטחון, יש לו כוחות, זה נותן כוח לכולם, זה סיפור אחר לגמרי. יפה, נכון? אף פעם לא חשבתי על הפשט הזה, זה פשט. לא, מה שמדהים הוא שטעמי המקרא, הפעם הראשונה אני שם לב, טעמי המקרא הם תומכים בהסבר השני לגמרי. טעמי המקרא הם מונח, דרכה, מונח סגול. זאת אומרת שלעיני כל ישראל חזק ואמץ. זה לגמרי לגמרי מחובר. איזה יופי. וואו, וואו. מדהים, לא עשיתי להם אף פעם. מדהים, כי מה הרב עושה עכשיו? כי עד עכשיו התחושה שלי עם כל ההתלהבות, שהפשט הוא לעיני כל ישראל. והדרש הוא, והרב עכשיו הפך, זה הפשט. מדהים. זה מדהים. אני שואלת את עצמי מה קורה למנהיג שהוא לא לעיני העם. האם כאילו, האם יש פה אמירה שכשאתה לא לעיניים, אז אתה יכול להיות חלש? אתה בן אדם. ומן הסתם יהיו לך גם חולשות. ברור שיש פה את הפשט הפשוט שחזק ואמץ. חזק ואמץ, אז זהו, יגיד לו את זה כמה פעמים בספר יהושע. בסדר? חזק ואמץ. ברור. אבל אתה בן אדם.
ויש לבן אדם חולשות ויש לבן אדם רגעים קשים. יש לך סדר, מקומות בריחה בפרטי, לא בציבורי. זה נדמה לי מה שכתוב פה. הגברים בוכים בלילה. כן, מה? עוד פעם, מה אמרת? עדיין קשה לי אם אין פה אולי מקום של צביעות, שאני באמת חלש, אבל אני עושה את עצמי חזק שאני מול הציבור שאני מנהיג. כל עולמנו עובד באופן כזה, שגם אם אני מרגיש משהו אחד ומבטא החוצה משהו אחר, גם הוא ביטוי שלי הרבה פעמים. אני לא מדבר על שקרים מוחלטים, גם הוא ביטוי שלי. בסדר, צביעות זה מקרים מאוד קיצוניים, טוטליים. אותו מנהיג, יש לו רגעים קשים, יש לו חולשות, אבל הרוח הכללית היא רוח איתנה. הרוח הכללית היא כזאת, וגם אם קשה לו, אז הוא יודע שזה הדבר הנכון, ותוך כדי שהוא מחזק, הוא מתחזק. ואז אני חושבת שהשאלה שלה לפני 50 שנה לא הייתה נשאלת בכלל. כי היה ברור שתפקיד ותפקיד. היום זה כאילו כל כך ברור שאדם גם צריך לבוא עם כל החולשות שלו לפרונט. זה פשוט גישה מאוד עכשווית, שאתה צריך לבוא עם כל החולשות שלך, ולהגיד את כל המגרעות שלך גם. כן. כן, נכון, נכון. מסכים לגמרי. בהמשך הפסוק, כי אתה תבוא מישראל, קודם חשבנו שזה כאילו, אתה צריך להתחזק כדי להוביל אותם, עכשיו זה יוצא כאילו, אתה צריך להתחזק כי אחרת הם לא ילכו אחריך. יפה, יפה. מצוין. אני רק רוצה שולי הדברים שזה חזק ואמץ, אולי זה לא רק אומר, תראה שאתה לא נשבר לרגע, תראה שאתה עשוי מברזל. חזק ואמץ, רגע, אתה יכול גם לספר שצריך קשה לך, אבל תראה איך אתה קם מזה. תראה להם, כן, גם לי קשה עכשיו, אבל אני מתחזק, אני מתאמץ, להתאמץ זה אומר שזה קשה לי, אבל אני מתאמץ. אוקיי, קיבלתי, מצוין. מצוין. אוקיי, ממשיכים. בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך, אנחנו עברנו למצוות הקהל, בסדר? בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת כנגד כל ישראל באוזניהם, באוזניהם, שיכנסו באוזניהם. היינו, שיתרגמו ויבינו מה ששומעים. אז זה אולי המקור לתרג'ום של קהילות תימן. יש פה איזה בית כנסת בכפר סבא, מניין עתיק, ששם לפני כל עלייה עומד שם הגבאי או איש מסוים, והוא אומר בשתי מילים מה התוכן שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו. ואז קוראים. ויש לזה כוח עצום לדבר הזה. כי הרבה פעמים אנחנו קוראים, זה מנגינה כזאת, ואנחנו לא תמיד, תעצור אותי, לא, כן? מדבר על עצמי. תעצור אותי לפעמים, לא יודע, סוף שלישי, תשאל אותי מה קראנו. תורה הקדושה, מה זאת אומרת מה קראנו? תורה הקדושה. לא תמיד כשמנגנים לך, במיוחד לא במקומות שהם לא מובנים, שהם קשים להבנה. ואומר פה הנציב, יש קריאת התורה, צריכה להיות באוזנינו, אנחנו צריכים להיות שם ולהבין ולחשוב על הדרך ל... אז כמובן, שניים מקרא, אחד תרגום, זאת כל ההכנה לקראת הרגע הזה. אני ממשיך ברשותכם, ואומר השם אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד, ועצבנו וילך משה ויהושע והתייצבו באוהל מועד. הנה הנציב שחשבתי שדילגתי, מה שהזכרתי קודם, אני אזכיר, נקרא את זה בזריזות, הן קרבו ימיך למות. יש להבין הקדמה זו, מה הוא נוגע לציווי השם ליהושע. מה קשור זה שאתה הולך למות, שהקדוש ברוך הוא יצווה את יהושע. בסדר? תראו מה כתוב. ויאמר השם אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד. אם הוא היה אומר לו, תקשיב,
אתה הולך למות, דבר איתו לפני שאתה מת. זה המובן. אתה הולך למות, אני רוצה לדבר איתו לפני שאתה מת. זה, אתה יכול לדבר איתו גם אחרי זה, או כמו שאומר הנציב בעצמו, שימו לב, הלא היה אפשר שיצוונו גם מכבר. הקדוש ברוך הוא יכול לדבר אל יהושע לא בדקה ה-90, והיה אפשר גם כן לצוות אחרי מות משה, והוא גם יכול לדבר, זה לא תלוי בזה שמשה הולך למות, הקדוש ברוך הוא פה, נצחי. אבל מתחילה נבוא למה שאמרו חז"ל בבבא בתרא, דף ע"ה, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. והביאור ידוע שכמו שאור הלבנה בא רק מכוח החמה, כך אור יהושע זורח מאור משה. ולכאורה קשה, הרי יהושע היה נביא כמו כל הנביאים שהשיגו נבואה גם מבלי האצלת אור פני משה. אלא העניין די יהושע היה גדול מכל הנביאים בזה הפרט של תורה שבעל פה, ובזה הפרט היה מושפע ממשה שאז זורח בכוח תורה שבכתב. ובזה אמרו פני משה כפני חמה וכולי. אני עוצר רגע, או עוד משפט, בכוח אור תורה שבכתב שאז זורח בגבורה על פני משה, נפל על פני יהושע וזרח באור כוח התלמוד כדאיתא בכמה מקומות, אילו אמרה יהושע בן נון בפומי לא צייתנא ליה. אם יהושע אמר את זה בפה שלו, לא הייתי מקבל את זה. הרי שהוא היה הראש בזה הכוח. אני רוצה רגע. אומר פה הנציב, יש לנו שני מצבים וחוליה מחברת. מצב אחד משה רבנו, תורה שבכתב, תורה שבכתב נובעת דרכו, הוא מקבל את התורה שבכתב, פני משה כפני חמה, זאת הנביאה, מקור האור. ויש לנו את התורה שבעל פה לאורך כל הדורות, ובתוכן נביאים, והנביאים יכולים לקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, ואת כל העיסוק של תורה שבעל פה, הוא עיסוק בפני עצמו גם בלי לדבר עם משה רבנו. כמובן הוא מקבל מתורת משה, אבל יהושע הוא החוליה המקשרת בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, שבלעדיה זה היה נתק. והוא גבוה מכל הנביאים שאחריו ומכל תורה שבעל פה שאחריו, והוא יקבל את זה באיזו הערה מאותה תורה שבכתב שתופיע ממשה בצורה הכי מקבלת, הכי כמו שהלבנה מקבלת מהחמה. והיינו דאיתא במדרש, רגע סליחה, מעתה הדבר מובן, וכשם שאין הלבנה זורחת אלא בשעה שהחמה נוטה לשקוע, מתי אתה רואה את הירח? כשהחמה מתמעטת יש לירח מה למכור, אז אתה רואה שהוא קיבל אור מהחמה, אבל כשהיא לא מתמעטת הירח נעלם. לאורך כל השנים יהושע, עבד משה, נער, לא ימיש, נאול, הכל טוב, אבל הוא לא מאיר. לא רואים את האור שלו, אתה רואה את האור שלו, כשהאור של משה טיפה מתעמם, את, את, כהה. והיינו דיית המדר שתי פעמים דיבר יהושע לפני משה וגער בו. האחד במעשה העגל, השני בשעה שאמר יהושע, אדוני משה כלאם, זה עם דתן ואבירם, כן, דתן ואבירם, מתנבאים במחנה, אדוני משה כלאם, כן, זה שם. הודיעו לנו חז"ל כי בעוד זרח, עוד שנייה, בעוד זרח אור פני משה, לא מצא יהושע ידיו עד שהחל אור פני משה לשקוע. אז החל לזרוח פני יהושע. וזהו דבר השם, הן קרבו ימיך למות, והתחיל אורו לשקוע כאשר יבואר לפנינו מקרא יוטט, על כן השעה מכוונת להציל מרוחך עליו. כשיהושע מדבר בעוד השמש הגדולה הזורחת של משה רבנו, פעמיים הוא גוער בו, פעם בהר סיני, ואני לא זוכר כרגע, מה זה שם? מישהו יודע להזכיר לי? כן, אבל מה שם? מה יהושע אמר? אוקיי, אני לא זוכר, והפעם השנייה... כל מלחמה... אמרתי דתן ואבירם. כל מלחמה במחנה. מידד ומידד כמובן, כן? סליחה. דתן ואבירם ניצבים. טוב, ליאור, כל הכבוד. נדעי, כמובן. אלדד ומידד ניצבים במחנה. אוקיי. במעשה עגל זה על כל מלחמה במחנה, כל זה, אז משה אומר לו, לא כל מלחמה ולא כל זה ולא כל זה, אלא...
זה הדיבור עם יהושע שמה. אבל שמה כוונת יהושע ומה הגערה של משה? לא זוכר בדיוק את ההבדל ביניהם, אבל הוא לא זיהה נכון את הכל במחנה, כי הוא היה יותר קרוב להר סיני. הם חטאו בעגל, אז הוא לא זיהה נכון מה ששומעים, תיקן אותו. אוקיי. אוקיי. אז טוב, הדברים בעד עצמם. כן, מי רוצה, מישהו רוצה להגיד, אלירן נדמה לי, מישהו רוצה להגיד פה משהו? לא? מי רוצה להגיד? טוב, אז רגע, כדי שאני אדע אם להגיד מה אתה רוצה או לא, אנחנו לומדים לפני ראש שנה או לא? מה התוכנית? למען האמת, אני יותר הטיפוס המקשיב. מה זה? אני לא יכולה לעשות את זה. מה קורה פה? מה קורה פה? מה זה? כל ענות אנוכי שומע. כן, מה זה היה אבל? בינה מלאכותית נדחפה לשיחה פה. אבל אין לי... אין לי בינה רגילה, לא כל שקט, בינה מלאכותית. לא בטוח, באופיס החדש דחפו, במייקרוסופט דחפו איזה קו-פיילוט, יכול להיות שזה מופעל חלק מהאופיס. אוקיי. טוב. אבל זה לא היה לי אמין, כי היא הייתה יותר מדי מודעת לעצמה. כתבה, יש משהו שאני לא יכולה לעשות. אני לא הטיפוס המקשיב, נכון מה שאמרה? אני לא הטיפוס המקשיב, אני לא יכולה לעשות את זה. מיד הבנתי שזה מלאכותי. לא. טוב. טוב, בסדר, אז נקבל אחר כך החלטה לגבי ראש השנה, שתהיה... צריך. סליחה? צריך שיעור בערב חג. טוב, בעזרת השם. מבחינתי אפשר, יתברר אחרי זה. אז שבת שלום ומבורך, השבת האחרונה של השנה, בעזרת השם, שתביא מרפא בכנפיה, שתביא לנו נשמה. השבת הזאת היא, אני אקדים זריז, שראיתי איפשהו שכתוב שבכל בוקר אנחנו אומרים במודה אני, רבה אמונתך. כלומר, אתה מאמין ביותר. עכשיו רק שאלה פשוטה, כי רוב בני אדם מאמינים בעצמם פחות אחרי היום החדש, אז למה שהקדוש ברוך הוא יאמין ביותר? זה כתוב שהנשמה היתרה של שבת, הקדוש ברוך הוא נוטל אותה מוצאי שבת, אבל הוא מזהיר ממנה חלקים לאותה נשמה שהייתה לך כל הזמן, אתה מקבל חלקים בכל יום, זה יום ראשון בשבת, יום שני בשבת, אתה מקבל משהו מהערת השבת שקדמה, של הנשמה היתרה שקדמה. זאת הסיבה ששבת לפני אירוע, אנחנו מציינים שהוא לפני אירוע, שבת הגדול, שבת תשובה, שבת זכור וכו'. וזה אומר שהשבת הזאת, יש בה נשמה יתרה של השנה הזאת ושל השנה הבאה, מיוחדת. ויש בה מהכוח הזה של ראש השנה, זה נשמה יתרה בליגה מאוד מאוד גבוהה של העמידה לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה. טוב, אני אומר, כדאי לדעת מה הולך לקרות בעוד כמה שעות, שנהיה ערים לסיטואציה. שתהיה שבת שלום ותודה על כל הלימוד, כל השבת, כל השנה. תודה לרב. תודה רבה. הובלת הלימוד. שבת שלום, שבת שלום. אם לא ניפגש לפני ראש השנה, אז שנה טובה ומתוקה. מבורכת. שנה טובה. תודה רבה, שנה טובה. תודה לרב ליאור שכל השנה מחזיק את זה. תודה רבה, חזקו ונצחו. היום יום השישי האחרון של השנה, זה צריך גם לציין את זה. היום יום? השישי האחרון. זה היום השישי האחרון של השנה בתשע, אז כל הכבוד. כן, באמת המטבח שלנו נראה כאילו כל ימות השישי של כל השנה התאספו ונערמו בתוך המטבח ביום השישי של סוף השנה, זה לא יאומן. אז אתה מוזמן ברק אם בא לך לעזור לנו פה. שבת שלום! שלום וברך.